זה קורה מסביבנו בכל יום. מבוגרים וילדים אינם מודעים לסכנות בכביש ומסכנים את עצמם. זהו סיפורו של אדם שהחליט לעשות מעשה. שנים הוא חיפש את הדרך הטובה ביותר לשקף לילדים את האסור והמותר בהתנהגות בכביש. ועכשיו הוא מצא. מצאתי את הדרך. המערכת המטה-אופטית שפיתחתי תאפשר לי לראות בזמן אמת את כל הילדים שנמצאים בסכנה על הכביש. ההמצאה הגאונית שלי מבוססת על סיבים אופטיים שהופכים כל זכוכית שהיא למצלמה. מעכשיו כל בקבוק שתייה, זכוכית של מכונית, חלון ראווה, כולם מעכשיו משדרים אליי אל תוך מסך הטאץ' סקרין אלפא. הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים מציגה יוצאים לדרך בטוחה עם דוקטור איקס. וואו. להזכיר לעצמי לרכוש חליפה חדשה. יומן 220054. ב-31 הדקות האחרונות נרשמו 153 אירועים בין השעות 7:28 ל-7:59. מתוכם 129 אירועים בהסעות תלמידים. הסעות תלמידים. תיקים במעבר. חגורות בטיחות, הסחת דעת הנהג. ביי, ביי, ביי. הלכת לסופרלנד? ילדים, זה מאוד מסוכן לרוץ ככה לאוטובוס. כמעט נדרסתם. בסדר, בסדר. ילדים, שקט בבקשה. ילדים, אני חוזר, תהיו בשקט. לעולם בעקבות השמש, לעולם אמר, תשבי כבר. השמש את יומי רושמת בליבי ציפור. ילדים, כמעט עברתי באור אדום בגללכם. כמעט עשיתי תאונה. אני לא ממשיך לנסוע עד שאתם מתיישבים וחוגרים את חגורות הבטיחות. אתם פשוט לא... לא מודעים לסכנות! אני לא מאמין. ילדים! מה נשמע? מה קורה? שימו לב. סליחה, יש את הדברים האלה. אבל דוקטור איקס, מה אתה עושה פה? נועה, השאלה היא אם את יודעת מה אני עושה. אתה יודע איך קוראים לי? אני יודע. ילדים, אני מתבונן בכם כבר מהבוקר, ואני חייב לומר לכם שאני לא אהבתי את מה שראיתי. היי, זה תני. תראה טוב. גדול. זה נכון מה שאומרים. דוקטור איקס פיתח את הסקרין טאץ' אלפא שהופך פה זכוכית למצלמה. הוא ראה אותנו. שלומי, תגיד לי, אתה היית מוכן לרוץ מול עדר של פילים? נראה לך? לא רק שלא נראה לי, גם לא נראה לי. אוטובוס שוקל בערך כמו 3 פילים בוגרים, שזה אומר 18 טון. מה הקשר? מה הקשר, שלומי? אני אגיד לך בדיוק מה הקשר. כשאוטובוס נוסע במהירות של 50 קילומטר לשעה, במשקל של 18 טון, ובולם באופן פתאומי, האנרגיה הקינטית שבתוך האוטובוס היא קטלנית. ומי שלא חגור, עלול לעוף. כשהאוטובוס בתנועה מתמדת, הכל נע איתו, אין בעיה, אבל כשהוא בולם בפתאומיות... שלומי מצמיח כנפיים. בדיוק! מה שלא קשור אף. איך קוראים לחוק הזה בפיזיקה, אתם יודעים? חוק שימור הטבע. יפה, תמר! בכל זאת, אוטובוס יותר בטוח מעדר של פילים. יש לו נהג חברמן, כמו אברהם.
נקודה יפה, ידידי, נקודה יפה, אבל גם נהג חברמן חייב להתרכז. כשהריכוז נפגם, אז הנסיעה פשוט נהיית מסוכנת. שימו לב מה קורה לנהג שלכם, חבר'ה. אברהם. התבוננו היטב. כמה זמן לדעתכם מקדיש הנהג לשמור עליכם כדי שלא תשתוללו באמצע האוטובוס, וכמה זמן בעצם העיניים שלו באמת על הכביש? חצי על הכביש וחצי על שלומי ותמר. אתם קולטים שאתם מפריעים לאברהם, אתם מסתכלים לא רק אותו, אלא את כל האנשים שעל הכביש, הנהגים, הולכי הרגל. מספיקה שנייה אחת של אובדן ריכוז, והופ, תאונה. עכשיו אתם מבינים איזה אחריות יש גם לכם? גיא, שנעבור אליך? היי, זה אני. אבל מה זה? זה לא מה שאני לובש. מה, אתה יכול לראות את העתיד? את העתיד עדיין לא, אבל בוא נראה מה קרה לך אתמול. מה אתה רוצה ממני? זה הנהג עיוור, לא רואים ממטר. כן? אז בוא נראה איך אתה נראה, או יותר נכון, איך אתה לא נראה, מהזווית של הנהג. תגיד לי, גיא, כמה זמן חסכת כשחצית בשיט הזה? בוא נראה. שלוש 13 שניות. עכשיו תגיד לי באמת, בשביל 13 שניות שווה לסכן את החיים שלך. כשאתה יורד מהאוטובוס, חכה על המדרכה עד שהאוטובוס נוסע ומתרחק, רק אז תוכל לחצות בבטחה. ילדים, לפעמים ההבדל בין תאונה קשה ועוד וסבל נורא לבין כמעט תאונה הוא ממש דק. לפעמים מדובר אפילו בשבריר שנייה. טוב ילדים, אני חייב ללכת להציל ילדים במקומות אחרים. היה לי תענוג. טאטה. הייתי צריכה לבקש חתימה.